שלום לכולם, אני מיטל מחברת קנופה. אני רוצה להציג בפניכם את הפרויקט שלנו, פרויקט בירושלים, על מרפסת שמש שבכלל לא הייתה שימושית בגלל בעיית השמש. אנחנו בקנופה מצאנו להם את הפתרון המצוין עבורם. בואו נראה את המערכות. יש לנו מערכת זרוחיות הזזה, כולל זרוחיות מסננות קרינה. בואו נעבור למערכת הבאה שלנו. מערכת גיליוטינה, מערכת אלגנטית, נקייה, קלה מאוד לתפעול, בידודית, מושלמת. אצלנו בקנופה לא מתפשרים על איכות. אני רוצה להציג בפניכם את מערכת קנופה קלאסי, מערכת עם תו תקן אירופאי, בדים אירופאיים, מנועים של סורפי ותאורה של סמסונג. בכדי לסגור את החלל בעצם לסגירה הרמטית, אנחנו נמשיך למערכת הבאה שלנו, שזה בעצם מערכת זרוחיות בידודיות 4-12-4 עם מסנן קרינה, מערכת זרוחיות קבועות עם שילוב של אלומיניום. אצלנו בקנופה יש פתרון לכל בעיה. 5 שנים אחריות כבר אמרתי,